אריק בלק. מרגיש שהוא יכול להסתדר עם דרמנסון, במגע שם, פעולה יפה של בלק. צריך כדורסל באולם כזה. עדיין וויל בקין, איבד קצת את הביטחון ממה שקרה לו שם. קיין, שנייה אחרונה, אותה בלטה, אותה תוצאה, דיאנדרי קיין. סקוט וילבקין הוא הרבה מעבר לרק שחקן שלוקח ג'אמפרים מחצי מרחק, כמו מחוץ לקשת שלוש הנקודות. וילבקין הולך עכשיו לקיין. דלמנסון חוזר לאחור, אבל בלק כבר שם, הוא מתמקם כדי... תתית למסירה, אבל היכולת של תרים בלק לנוע לאחר... עד גיל 50 שולדובנד יכול לסמן ככה בליגה שלנו. ברור. וילבקין עכשיו מכדרור, איזה סל. נראה לך מהלך הגנתי, מיד נעבים אותו בפיק אנד רול. זאת חברי הטוב, איזה קול עובר דרך האיש הזה. די ברטולומיאו צעד לאחור, די ברטולומיאו מזין כאן את בלק בפעולה יפה. איזה יופי, ואתה יודע מה אני יותר... תומאס. וואה, טיוס חוסם אותו עכשיו, ונדמה לי שהוא לא יודע אם יש לו עסק במקרה הזה. קלויארו צ'אצ'ן. אבל כאן תראה, תומאס הוא לא הגבוה הכי אתלטי שראינו כאן בליגה, וגם אתלטי ממנו. די ברטולומיאו צעד לאחור, ואלתורים עובדים. למייקל רול. אובריין. לוקח את זה יפה מאוד לסל. וילבקין וגם ג'יי כהן אשמים, אחראים למהלך הגנתי הזה. אובריין עכשיו! אל הסל. 45-43. די ברטולומיאו הולך פנימה. לאובריין. שם את השתיים. קהל ומגע שלא נשרק. הנה המלכודת שמגיעה. אובריין כותף את זה אחרי פעולה טובה. של דיאנדרי קיין ודי ברטולומיאו, וג'ק גוין חותם את ההתקפה. חודרת ומול לחץ. ואין שימול. מהסס לרגע, אבל ג'ק גוין שם את היד, מונע ממנו לעשות ספסל. תכף הוא יראה ספסל, כי הספחתי אני מס מהעניין הזה. די ברטולומיאו. צריך להפעיל לחץ על הכדור, נכון? כן, זלמנסון עכשיו, מעל בלק, לא יכול לעשות שוב את אותו הסל. זלמנסון נחסם פעם שנייה. זלמנסון הצליח לקלוע איזה פעם אחת על בלק, חשב שזה יכול לעבוד עוד פעם. הוא טעה. יש הרבה זמן להוריד בכיף. די ברטולומיאו לטבעת, והפואנטה יצאה כפולה וטובה, גם נקודות וגם חליבת השעון. מול בטרפנטין. הנה סמית. מול בלק שחוסם גם את זה. מה זה רביעית?